אהלן, כמו שהבטחתי, Global Cycles, מחזורים גלובליים. ובואו ניכנס לדבר הזה, בואו נצלול לדבר הזה. זה לא יהיה הכי עמוק, זה יהיה התחלה. כשתהיה אנרגיה אולי נמשיך את זה, אבל בואו נסתכל על הדבר המופלא שקורה היום בטרנזיטים, עכשיו, בתקופה האחרונה, והקשר שלו ל-2027 ול... שינוי במחזורים הגלובליים. אז בואו נתחיל מההתחלה. אנחנו יודעים, מי שמתחיל קצת עם ה-Human Design, כן, ומי שמקשיב לסרטונים האלה של הטרנזיטים ומתחיל להבין שיש פה איזשהו פרוגרם, איזושהי תוכנית שמחזורית, כן, שאנחנו יכולים לראות אותה מראש, אנחנו יודעים איך הפלנטות זזות ואיך ההשפעה של הנוטרינוס דרכן על כל אחד מהשערים במפה, שיש לנו 64 שערים בגלגל והם נעים, השמש מסתובבת סביבם כשנה וכל כוכב אחר יש לו את הזמן של המחזוריות שלו, אבל המחזוריות היא קבועה וכל כל התוכנית הזאת, כל הפרוגרם הזה בנויה על מחזוריות. עכשיו, בנוסף לזה, יש משהו שנקרא מחזורים גלובליים. יש מחזורים שהם ארוכי טווח, מדובר פה על 400 שנה בערך, שנמצאים ברקע כל הזמן. זאת אומרת, יש מחזור, המחזור, למשל המחזור הנוכחי שאנחנו נמצאים בו, שאנחנו תכף ניכנס אליו ונבין את המשמעות של, בכלל של הטיימינג הזה, של העידן הזה שאנחנו נמצאים בו, הצלב התכנון, זה התדר שנמצא ברקע, הוא נמצא ברקע החל מ-1610, והוא הסתיים ב-2027. אז קודם כל זה באמת עידן מאוד מיוחד, כי רובנו נהיה נוכחים, נקווה, כן, אנחנו לא יודעים מה יהיה מחר, אבל רובנו נהיה נוכחים בשינוי הזה, וזה לא, עוד פעם, זה לא שינוי שקורה פעם בשנה או פעם בעשר שנים, זה קורה פעם ב-400 שנה, אז יש לנו באמת זכות להיות בעידן מאוד מאוד מיוחד של האנושות, של היקום הזה, ובואו נראה מה קורה. תראו, אנחנו שמים לב, מי ששם לב, תחיל לשים לב לטרנזיטים, רואה שהטרנזיטים משפיעים עלינו, כן? הם משפיעים עלינו, אנחנו לא יכולים שהם לא ישפיעו עלינו, כמובן שאם אנחנו חיים נכון, הם משפיעים עלינו קצת או בדרך הנכונה או לטובת הדיזיין שלנו, אבל אנחנו יודעים שרוב העולם אינו חי ככה, ורוב העולם ממש פועל כבובות על חוט, אז באופן מסיבי האנושות מתוכנתת, היא מתוכנתת להתנהל בצורה מסוימת. עכשיו, אם אנחנו מדברים על זה שהשבוע נניח ששער 18 הוא בשמש ואנחנו ביקורתיים לשבוע, פה מדובר על התניה של 400 שנה. עכשיו תחשבו מה זה התניה של 400 שנה, זה עובר, זה אנחנו מותנים, ואנחנו מנחילים את זה לילדים שלנו, ומנחילים את זה לילדים של הילדים שלנו, וזה משהו שעובר בהרבה דורות, והוא נהיה חלק מאוד משמעותי של האנושות, ואנשים שחיים עם התניה הזאת בכלל לא חושבים שאפשר אחרת. והנה אנחנו אותם אנשים. אז בואו נסתכל על זה, זה מאוד מאוד מעניין. מה שיש ברקע ב-400 השנים האחרונות נקרא צלב התכנון, the cross of planning. וזה ארבעה שערים ששניים מהם מרכיבים את ערוץ הקהילה, שעל זה אני אדבר תכף, ועוד שני שערים, ה-16 וה-9, שהם שערים שמחוברים למעגל הלוגי, יש לנו פה ערוץ מאוד שבטי ושני שערים לוגיים, ובעצם ה-cross of planning באופן כללי מדבר על באמת ביסוס הקהילה ו... מחקר והתפתחות לוגית של האנושות. ואנחנו באמת יודעים שבשנים האלה האנושות עשתה קפיצה מטורפת בכל מיני סוגים של התפתחות, אין בכלל להשוות כל ההתפתחות הטכנולוגית וכל מה שקרה, זה השערים הלוגיים אחרים על זה, אבל מה שאני רוצה להתרכז פה באמת זה ערוץ הקהילה. עכשיו תראו, ערוץ הקהילה זה משהו שאנחנו ובמיוחד אצלנו בארץ, כי הארץ שלנו ישראלים, בכלל כל המזרח התיכון, מאוד מותנה בהתניה שבטית חזקה, זאת אומרת, השבטיות, הדבק השבטי והאיכויות השבטיות נורא חזקות, כל הסיפור של טריטוריה זה הרי מאוד מאוד שבטי, אנחנו אמנם מנסים להיות הכפר הגלובלי הקולקטיבי, אבל אנחנו בעצם מותנים מאוד מאוד להיות שבטיים, אז אצלנו בארץ זה עוד יותר חזק לראות, ובלבנט בכלל כמה ה-cross of planning הזה מותנה בתוכנו. עכשיו תראו מה זה אומר ערוץ הקהילה. ערוץ הקהילה אומר שבסביבות 1610 התחיל התדר הזה של לבנות קהילה, של
קהילה שמייצרת תמיכה, כן, מילת המפתח של המעגל הזה, של הערוץ הזה, זה תמיכה, דאגה חברתית, מה אנחנו מכירים את המושג ערבות הדדית, זה כמובן ערוץ הנישואים, ערוץ העסקאות, קהילה כשהיא נבנית, כן, אז צריך לייצר בה מקורות פרנסה, צריך לדאוג שכל בני השבט, כל בני הקהילה יהיה להם מה לאכול, יהיה להם מה לעשות, עבודה, וכן, יש פה גם שער 40, זה השער של הפרובידר, כן, של המפרנס, ושער 37 זה זה שתומך בו ומאכיל אותו כדי שהוא יפרנס, וביחד הם עושים ילדים, ונהיה קהילה, נהיה קהילה, והקהילה מתחילה עם הזמן, בזכות ההתפתחות הלוגית גם, להיות יותר ויותר מודרנית במרכאות, זאת אומרת, אנחנו, הקהילה היא בתי ספר, חינוך, התפתחות, התפתחות קהילתית, יחד עם זאת, הקהילה גם בעצם, הערוץ הזה יש לו חלק מאוד מאוד גדול בסיפור הדת, הדתות, כיוון שכשהקהילה מתפתחת, אז אנחנו צריכים גם משהו רוחני, כי אנשים לא רוצים רק ללכת ולבנות ולעבוד, הם גם רוצים שיהיה להם איזושהי רוח, וזה ערוץ העסקאות, אז זה ערוץ שעושה גם עסקה עם אלוהים, אוקיי? אם אתם תתנהגו ותמלאו אחר המצוות שלי, אז אני אפרנס אתכם, כן? ויש את כל הסיפור הזה של בניית בתי כנסת במקרה שלנו, מקדשים, כנסיות, וכל הדבר הזה שהוא בעצם חלק מהקהילה, חלק מהקהילה. עכשיו, התנאיה החזקה הזו, וכמובן, אם אני אכנס לרובד של מוסד הנישואים, כן? מוסד הנישואים, זה מוסד הנישואים. לא היה בצורה הזאת לפני זה כל כך דביק, ותשמעו, עוד מעט לא יהיה. עכשיו, תראו, עוד כמה שנים, 2027, כמה זה? עוד 13 שנה? לא, 12, וואו. עוד 12 שנה, בעצם זה הקליק, קליק, הגלגל זז. אבל כמובן שמוטציה כל כך גדולה ושינוי כל כך גדול, מרגישים אותו הרבה קודם, ואנחנו יודעים שאנחנו רואים את זה, אנחנו רואים שמוסד הנישואים פשט את הרגל שלו, הוא נאבק, הוא נאבק להחזיק את עצמו, הוא נאבק, רואים את זה, זה מאוד מאוד חזק. גם הדת פושטת את הרגל, הסיבה שיש כל כך הרבה קיצוניות דתית בכל הדתות כרגע, זה בגלל שזה עומד להישבר, זאת אומרת, זה יחזות, למשל ההתפרסות המטורפת של האסלאם, שהיא דוגמה, כי גם הדתות האחרות נהיות קיצוניות, אבל האסלאם זה כאילו המקום שהוא הכי, בעינינו הכי לא מודרני, נשתמש במילה הזאת, הוא משתולל, למה הם כל כך רוצים להפיץ את החוקים שלהם, כי אנרגטית עוד מעט זה פשוט לא יהיה שם. עכשיו, אנחנו חושבים, כל בן אדם חושב שהוא בוחר, בוחר להיות מושפע, בוחר לקיים מצוות, או בוחר להישאר במסורת, זה לא בחירה, זאת התניה האנושית נורא חזקה, שהיא עוד מעט לא תהיה כאן, ואתם כבר יכולים לראות את זה על הדורות הצעירים החדשים. יש הרבה ילדים שנולדים שהם לא שם, ואי אפשר להכריח אותם להיכנס לזה. זאת אומרת, זה כבר משהו, השבר, הסדק שיש בערוץ הזה, ב-background frequency שלנו, מתחיל להיות מאוד מאוד נוכח, וזה מאוד מעניין לראות את זה. עכשיו, אני רוצה לחבר את זה למה שקורה כרגע, כי זאת הסיבה בעצם שאני מדברת איתכם על זה. מה שקורה עם טרנזיט, מה זה טרנזיט? אנחנו נגיד רואים את המפה של היום, כן? נניח שזה המפה של היום. ומה זה אומר המפה של היום? זה אומר שעכשיו בבתי החולים נולדים ילדים, או בלידה טבעית בבית, או באפריקה בג'ונגל, נולדים ילדים, וכל ילד שנולד ברגע הזה, המפה שלו, לפחות חצי ממנה נראה כמו שאנחנו רואים מולנו. זאת אומרת, כל מה שיש עכשיו ב-just now, כן, מה שהנוטרינוס מביאים עכשיו, זאת הטבעת האישיות של אותו ילד, וכמובן שיש גם את החלקים האדומים של הדיזיין, שזה מה שהיה לפני כשלושה חודשים, וביחד זה נוצר את המפה של אותו ילד. אבל מה שברור זה שמה שיש בטרנזיטים עכשיו, מופיע אצל כל ילד שנולד. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על ערוץ הקהילה הזה, אנחנו יודעים שעוד 12 שנה לא יהיה יותר ה-background frequency, כן? יש אנשים שיוולדו עם הערוץ הזה, כן? אני אחת מהם, יש לי אותו בדיזיין, זה הסיבה גם שאני כל כך מתחברת, ואני תכף אשתף את זה, חוויה שלי. אז כל הילדים האלה שנולדים עם ערוץ הקהילה, עוד 12 שנה, הם יהיו טינג'רס,
ותחשבו, נגיד עוד 30 שנה, זה כבר יהיה מצב שהמוטציה כבר תהיה ככה יותר בשרית, והם יהיו אנשים באמצע החיים שלהם, עוד 30-40 שנה, יישאו את האנרגיה הזאת איתם. תחשבו, הרי האנרגיה לא נעלמת. מי שנולד, למשל, אם אני הולכת עם ערוץ הקהילה, אני הולכת עם התדר הזה לכל מקום, כמובן ש... כל אחד זה מופיע אחרת, וזה חלק מהדיזיין שלו, אבל עדיין התדר הזה נמצא בתוכי. ועד שאני לא אעלם, או כל אלה כמוני שנושאים את הערוץ הזה, האנרגיה הזאת עדיין תהיה. אבל היא תהיה על רקע אחר לגמרי. וגם האיכות שלה כערוץ הקהילה לגמרי ישתנה. אני יכולה להרגיש את זה, כי אני נושאת את הערוץ הזה, והוא אחר אצלי. הוא אחר, הוא לא מתנהל בהתניה, אלא להפך. יש איכויות מסוימות של הערוץ הזה שבאות לידי ביטוי, אבל בדרך שונה לגמרי, וזו המוטציה שאני נושאת איתי. אז כשאני חושבת על זה, על זה שיוולדו, נולדים המון המון ילדים, ותראו, היה לפני שבועיים שלושה, היה שבוע ששני ה-37-40, היו בשמש ובאדמה, זאת אומרת שכל אותו שבוע, כל הילדים האלה שנולדו, יש להם את ערוץ הקהילה כחלק מהקרוס שלהם, זאת אומרת, זה הקרוס אוף פלנינג, כן, ואחר כך עוד כל מיני וריאציות, ועכשיו, חודש שלם, קצת יותר אני חושבת אפילו, הערוץ הזה נמצא בטרנזיטים, אבל עם שני כוכבים מאוד עוצמתיים. זאת אומרת, יש לנו פה את יופיטר, שהוא החוק וההגנה, זאת אומרת, שער 40, כל הילדים האלה שנולדים במשך החודש האחרון, נולדים עם הערוץ הזה, כשיופיטר זה החוק הפנימי שלהם, 40, שער 40 זה שער מאוד חזק, ונפטון שלהם על 37. זה מאוד מאוד מעניין לחשוב שהאנרגיה הזאת תלך, היא תהיה עוד איזה 100 שנה, כן, 100 שנה בערך, פלוס מינוס, כמה שיחיו האנשים האלה, לתוך המוטציה. זאת אומרת, הכל ישתנה, אני תכף נדבר מה יבוא במקום, אבל התדר הזה עוד יישאר בצורה מאוד מאוד חזקה עם הילדים האלה החדשים. עכשיו, זה לא סתם, תראו איזה יופי, שיחד עם הערוץ הזה, שהולך להסתובב לנו ביקום עוד 100 שנה, קיבלנו את ערוץ החניכה. עכשיו, זה כל כך משמעותי בעיניי, ושוב, לי יש בדיזיין את שני הערוצים האלה, ולכן אני מתחברת לזה מאוד מאוד באופן אישי, ולכן אני הרגשתי את הקריאה לשתף על זה. ערוץ החניכה, אנחנו דיברנו על זה, הוא נמצא פה כבר כמה חודשים, ויהיה עוד כמה חודשים, זאת אומרת, תחשבו, חצי שנה, כמה תינוקות בעולם נולדים עם הערוץ העוצמתי הזה. עכשיו, לא סתם, אלא שהוא נמצא, השער הזעזוע, כן, שער הזעזוע נמצא באורנוס, אורנוס הוא מייצג את האנרגיה של יוצאות הדופן, כאוס וסדר, זה מאוד חזק, זה שער הזעזוע, כן? שער הזעזוע באורנוס מתחבר עם שער 25, שער האהבה האוניברסלית, כן, שנמצאת בנודס, זאת אומרת, הנודס במפה של הבן אדם, זה מאוד מאוד משמעותיים. זאת אומרת שאנחנו מקבלים פה גם ערוץ החניכה אצל הילדים החדשים האלה, וזה מחובר עם שער 46, אהבת הגוף, הנחישות של העצמי, pushing upwards, כן, להיות במקום הנכון, בזמן הנכון, שער המזל המבורך, שני אלה באים ביחד, כן, בנוטס, כן. הילדים האלה, כל הילדים האלה נושאים את הקונפיגורציה הזאת, וחלקם יישאו גם את ערוץ החניכה. עכשיו, למה זה כל כך מדהים? בגלל שערוץ החניכה מביא מוטציה, וערוץ החניכה, התפקיד שלו, ותראו, יש פה, אנחנו רואים את החיבור, יש את הקהילה הדביקה, המסורתית, עם כל האיכויות המסוימות שלה, אבל היציאה החוצה, אם מישהו בתוך הקהילה רוצה לצאת החוצה, יש לו שתי אופציות, או להמשיך בערוץ קו הכסף, שהוא הביטוי השבטי, כן, הוא מגיע לגרון, אבל אם הוא רוצה לברוח משם, הוא יכול לברוח דרך ה-51-25, דרך ערוץ החניכה, אל תודעה חדשה, קפיצה אל תוך תודעה חדשה, זה ערוץ השמן, ערוץ הלוחם הרוחני, הערוץ של הקפיצה לתוך הלא נודע, האומץ לעשות את השינוי, זה ערוץ אינדיבידואלי מוטציוני, זה ערוץ שמביא מוטציה, אז תראו מה בעצם התוכנית מייצרת לנו, התוכנית מייצרת לנו מוטציה בהתייחסות לחיי הקהילה.
עכשיו, מכיוון שאני, אני ממש, זה כל כך מרגש אותי, כי זה בדיוק הדיזיין שלי, ואני חווה את זה. אני יודעת, אני היום יודעת את זה לפי היום דיזיין, אבל תמיד ידעתי את זה בתוכי, שזה מה שאני עושה פה. זה מה שאני עושה קודם כל בחיים שלי, כי אני בן אדם שקודם כל התהליך שלו הוא אישי, אבל האימפקט שלי על אחרים הוא באמת להראות להם איך אפשר לחיות את האינדיבידואל שאתה, במקום הכי מחובר לזהות, כן? מרכז הג'י, הזהות, הכיוון והאהבה, ואהבה עצמית, אצלי זה חזק השמש שלי יושבת על אהבה עצמית, איך להוציא את עצמך מתוך המטריקס הקהילתי הזה, ועדיין להיות חלק ממנו, כי אין לנו ברירה, אנחנו חלק מזה. עכשיו, זה כל כך מקסים לראות איך התוכנית מייצרת את האנשים האלה, שיישאו את האנרגיה, ותחשבו שזה רק חלק מהדיזיין שלהם, כן? אם אנחנו מדברים קצת יותר לעומק, אז אנחנו רואים את שער 34, שעכשיו חודשיים יהיה, והרבה מאוד אנשים יהיו גם מחוברים לסקרל עם האנרגיה הזאת, זאת אומרת, בכלל, האנרגיה הזאת תהיה, תעבור שיפט, כי כל מה שעכשיו אנחנו כאילו חיינו ב-400 שנה האלה, בתוך הצד הפחות אינדיבידואלי של הקהילה, מה שהולך לקרות ב-2027, שהאנרגיה הולכת להשתנות לגמרי. ה-background frequency במקום ערוץ הקהילה הדביק הולך להיות ערוץ סופר אינדיבידואלי, שקשור בהעצמה עצמית, ערוץ של manifesting generator, הערוץ היחיד שמחבר בין הסקרה לגרון, הצלב יהיה, the cross of the sleeping phoenix, הפיניקס הישן עומד להתעורר, וחלק גדול מהילדים האלה, או למעשה חלק גדול מהשינוי, יהיו כל הילדים האלה שיגיעו לשנת ה-30-40 בחיים שלהם, כשהם נושאים את האנרגיה הזאת, והרבה לפני זה דרך אגב, גם בילדות שלהם, מהרגע שהם נולדים בעצם, הם יוצרים מוטציה בחיים של ההורים שלהם, כן? של הסביבה שלהם, כי ערוץ החניכה זה אכן ערוץ שחונך דברים, וגם מה שיפה בערוץ הזה, שזה עיצוב של הצורך להיות ראשון, זאת אומרת חלק מהאנרגיה הזאת, נועדה להיות שם לפני האחרים, זאת אומרת, ערוץ החניכה, ושוב, אני מדברת כמובן על כשמתנהלים נכון, כי כשמתנהלים לא נכון, ערוץ החניכה הוא פשוט בעיקר יוצר תחרותיות וטירוף, אבל באמת, המוטציה שהערוץ הזה יוצר והעצמה שהוא נותן, חלק מהתפקיד שלו זה שהוא היה קודם, אז תחשבו שבעצם כל הילדים שנולדים עכשיו, כשיקרה הקליק הזה שהגלגל מסתובב ונהיה 2027, יהיו מלא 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 ילדים שבנוט שלהם, שמה שהם רואים, כן, כי הנוט זה הסביבה והנוף ונקודת המבט, הסביבה שלהם תהיה של ערוץ החניכה של היכולת להתמודד עם זעזועים, של גדילה על ידי זעזועים, כי הקרוס הזה של הפיניקס הולך לזעזע אותם, כי אנחנו עוברים מסביבה דביקה, מהתניה דביקה של קהילה, של מוסד הנישואים, של תמיכה, של ערבות הדדית, אפילו במקביל לכל ההתפתחות הטכנולוגית שמביא איתו החלק הנוסף של הצלב התכנון, כל זה הולך להיגמר, ובמקום זה הולך להיות סופר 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 אינדיבידואליזם, כוחניות, הישרדות עצמית, כל בן אדם הולך לדאוג לעצמו, אנרגיה כל כך שונה, ובתוך זה יהיו כל הילדים העוצמתיים האלה, שיהיו מוכנים לזעזוע הזה, ולא רק שהם יהיו מוכנים, הם גם יעזרו לכל הסביבה בתדר שלהם, לחוות את הזעזוע הזה ולגדול ממנו. זאת אומרת, שוב, אני מדברת על, לא על הנוט סלף, הנוט סלף זה, אני לא יודעת איך הם יגיבו לדברים, אבל אנשים שחיים את הדיזיין שלהם, יהיה יותר ויותר קל, להסתגל לשינוי הגדול הזה, וזה הולך להיות שינוי מאוד מאוד גדול. אני באופן אישי פשוט סקרנית, וואו, כאילו ממש סקרנית, אני לא יודעת, אין לי מושג מה הולך לקרות, אבל אני כבר מרגישה, ואנחנו כולנו מרגישים שכל המוסדות בעצם מתמוטטים, וכבר המושג הזה, התחושה הזאת שהקהילה, שהמוסדות דואגים לנו, שאנחנו נלך לביטוח לאומי ויהיה בסדר, אנחנו נלך לזה, הנשיא יגיד את דברו וכולם ירגעו, זה כבר לא עובד. אתם רואים, זה כבר לא עובד, וכמובן שזה יוצר אנרכיה, וזה יוצר מצב שכל בן אדם מרגיש שהוא צריך לדאוג לעצמו. וזה בדיוק מה שהולך לקרות, וזה כבר מתחיל ככה לקרות, מאוד מאוד מעניין. שוב, אני מסתכלת ממש בסוג של פליאה, על איך
שעל הפרוגרם בעצם יוצר איזשהו מצב שהולך לתמוך בנו, לתמוך באנושות או לעזור לה, ושוב, זה מתחבר לכל מה שאני אומרת תמיד על הטרנסיטים, שהם תמיד יכולים להיות לעזרתנו. זאת אומרת, כל הילדים המאוד מאוד עוצמתיים שנולדים עכשיו, זה לא סתם, הם נולדים כי צריך עוצמה, בסייקל הבא צריך עוצמה, לא כולם יצליחו להחזיק מעמד, כן? אנחנו לא יודעים, אני מקווה שאני אחיה בשביל לראות את השינוי הזה, כי זה פשוט, וואו, זה נראה לי מתנה להיות, לחיות בעידן הזה. וגם כמובן עוד משהו שיקרה, אני אזכיר אותו בקטנה, באמת החיפוש הרוחני הזה שיש מאוד מאוד חזק בשני הארצים האלה שהם קשורים, הם חלק מהמיסטיקל ווי, גם החיפוש הרוחני לא יהיה, ולכן זה מאוד מאוד מעניין, כיוון שמי שיש לו בדיזיין את הערוץ הזה, הוא שמן מלידה, זאת אומרת, יש לו את הפוטנציאל הזה, כן, של האנרגיה המוטציונית, הוא לא צריך לחפש את זה, ללמוד את זה, לרצות את זה, אתם יודעים, אנחנו אף פעם לא מחפשים את מה שיש לנו, אנחנו תמיד רוצים להיות משהו אחר, אז מי שיש לו את זה, ועכשיו יהיו הרבה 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 ילדים שנולדים זה, הם יהיו שלב מעבר, הם יעזרו לנו, יעזרו לאנושות לעשות את הקפיצה הזאת באמת אל הלא נודע, כי זאת אכן קפיצה אל הלא נודע, יהיה מאוד מאוד מעניין, וואו, זה מרגש, וזהו, אז אני מקווה שזה קצת נתן לנו תמונה גדולה, חשוב שאנחנו נושאים את הידע הזה, חשוב שאנחנו נחנך, נגדל את הילדים שלנו להיות את הדיזיין שלהם, כי באמת במילא המערכת מתמוטטת, אנחנו כבר לא רוצים שהילדים שלנו יהיו כמו כולם, אנחנו לא רוצים שיעשו את אותם מסלולים, ואני באמת רואה הרבה חבר'ה צעירים שפשוט לא עושים את המסלולים האלה, בכלל בלי קשר ל-human design, אני פשוט רואה את ההתמוטטות, וזה משמח אותי, זה ככה וואו, אני אומרת, הם מרגישים את האנרגיה האינדיבידואלית הזאת באוויר, אני מזמינה אתכם באמת פשוט לגדל את הילדים שלכם לפי הדיזיין שלהם, אפילו שזה לא כל כך נוח לנו, הרבה יותר נוח לנו ילדים הומוגנים שעושים מה שאומרים להם. אבל ב-2027, מי שלא יהיה מחובר לסמכות הפנימית שלו, פשוט לא יהיה לו, כי הסמכויות מאבדות את הערך שלהם, הסמכות הקהילתית והקולקטיבית פשוט מאבדת, אז לא יהיה לנו את זה, אז אנחנו צריכים לדאוג לחיבור פנימה, לחיבור עמוק פנימה לסמכות הפנימית, זה מה שנותן הידע של ה-Human Design, ורע תמיד אמר שהידע הזה הוא בשביל הילדים, אז חלק מהסיבה ששיתפתי אתכם, זה שתתעוררו לזה שאנחנו צריכים לגדל ילדים מיוחדים וייחודיים, שיהיה להם את העוצמה לשאת ולעמוד במוטציה שאנחנו הולכים לעבור. אז זהו, אני מקווה שזה תרם, היה לי חשוב לשתף את זה, וזהו, נתראה בסרטון טרנזיטים הבא. ביי ביי.